ערב טוב, כאן צלם ים בשידור היומי, 16 בנובמבר 2007, יום שישי, שעה 4 אחר הצהריים, חוף גוטה. מזג האוויר נותר ללא שינוי, עלייה קלה בטמפרטורות וגובה פני הים נמוך, כמעט ושטוח, כ-30 סנטימטר, רוח מערבית קלה עד 10 קשרים. מגמה זו של מזג האוויר החם והיבש תמשיך איתנו לאורך כל סוף השבוע, והחל מיום שני תחל ירידה משמעותית בטמפרטורות, ואנחנו גם צפויים לממטרים. המשך יום טוב לכולם, ושבת שלום.